הנה אנכי שלח מלאך לפונך לשמורך בדורך ולהביאך על המוגם אשר הכי נביא הישמר מפונו ושמע בגולו אל תמר בו כי לא יישא לפיש עחם כי שמי בגרבו כי אם שומע ותשמע בגולו ועשיתו כל אשר אדבר ואויבתי אז אויבך וסרתי אז שררך כי ילך מלאכי לפונך ואהביאך אל האמרי והחיתי והפריזי והכנעני האחיווי והיבוסי והכחבתי לא תשתח ולאלוהם ולא תעובדם ולא תעשה כמה עשיהם כי הורס תהורסם ושבר תשבר מסבתיהם ועבדתם את אדוני אלוהיכם וברך אפלח מחו ואתמי מחו והסיר אבי מחלו מגרבחו לפיהיה משקלו ועגורו ברסחו אז מספר יומחו אמלא אז אמותי אשלח לפונחו והמותי אז כל העום אשר טובו בוהם ונותתי אז כל אויבכו אלכו ערף ושולחתי אז הסרעו לפונחו וגרשו אבה חיווי אבה כנעני ואבה חיתי מלפונך לא אגרשנו מפונך בשון אחד פנתיהו אורס שממה ורבו עולך חייב הסודה מעט מעט אגרשנו מפונך עד אשר תפרע ונוחלת אז הורס ושתי אז שבו לך מים סוף ועד יום פלישתים וממדבר עד הנהר כי אתן ביבכם איך ישבי הורס וגרש תומה מפונך לא תכרות להם ולאלוהם ברית לא ישבו ברסך פן יחתי ואבך לי כי תעבוד אף אלוהם כי יהיה לך למוגש ועל משה אומר עליה לאדוני אתה ואהרון נודב ואביהו ושבעים מזגני ישראל והשתחו איתם מרוחק ונג'ש משל בטו על אדוני והם לא יתשושו והעום לא יעלו עמה ויובע משה ויספר לו עם את כל דברי אדוני ואת כל המשפטים ויען כל העם גל אחד ויאמרו
כל הדברים אשר דיבר אדוני נעשה. ויכתב משה את כל דברי אדוני, וישכם בבגר, ויבן מזבח תחת הור, ושתים עשרה מסבו לשנים עשר שבטי ישראל, וישלח אדנה ערי בני ישראל, ויעלו עליו, ויזבחו זבחים שלומים לאדוני פורים. ויגח משה חצי הדם, ויושם בו את ג'ונב, וחצי הדם זורק על המזבח. ויגח ספר הברית, ויגרע באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. ויגח משה אב הדם, ויזרק על העם, ויאמר הנה דם הברית אשר קורת אדוני עמכם על כל הדברים האלה. ויעל משה ואהרן נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל, ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגלו כמע עשה לבנת הספיר, וכעשה משמיים לא דהר. ואל אסילי בני ישראל לא שולח יודה, ויחזו אדהו אלוהים, ויחלו וישתו. ויאמר אדוני אל משה, עלה אליי הורו והיה שם, ואתנו לך את לוחת האבן, והתרו והמסוע אשר כותבתי להרתם. ויגם משה והשוע משרתו, ויעל משה אל הרו אלוהים, ואל הזגנים אמר שבו לנו בוזה עד אשר נשוב עליכם, והנה אהרן וחור עמכם מבעל דבורים יתשש עליהם. ויעל משה אל הור ויחזה עונן עד הור, וישכן כבד אדוני על הר סיני, ויכסהו העונן ששת יומים, ויגרע אל משה ביום השביעי מתוך העונן, ומראה כבד אדוני כאש אכלת בראש הור לעיני בני ישראל. ויובא משה בדוח העונן ויעל על הור, ויהי משה בהור ארבעים יום וארבעים לילה.